עכשיו, קסטנר עומד על הדוכן, יום אחרי יום, זה כבר התחיל להטיש אותו מאוד. חקירת שתי וערב של תמיר, ותמיר היה מאוד טוב בזה. ובמהלך אחת העדות, עדיין העדות הראשית, זאת אומרת עדות מטעם התביעה, כנהוג במשפטים, התביעה מגישה מסמכים. עכשיו, כל מסמך שהתביעה מגישה, הצד השני, ההגנה צריכה לראות, ואם ההגנה לא מתנגדת, זה מוגש, נכנס לתיק. אם היא מתנגדת, אז יש על זה דיון, והשופט צריך להחליט אם זה קביל או לא קביל. עכשיו, תמיר, בין שאר התכונות שלו, הייתה לו ראייה מאוד מהירה ותפיסה מאוד מהירה. והתביעה מגישה מסמכים באמצעות קסטנר, ותמיר מבקש לראות כמובן, עובר ערימה כזאת, עובר. ולא מתנגד. בסדר, כל מוגש נכנס לתיק. ואז ביום הדרך, חמישי-שישי של העדות של קסטנר, תמיר שואל, תגיד לי מר קסטנר, האם כל קציני האס-אס הבכירים היו פושעים? כן. אם כן, נכון ש... להגן על הפושעים האלה זה פשע, כן. זאת אומרת, לעזור לקצין בכיר של האס-אס לקבל זיכוי במשפט זה פשע, באותו רגע קסטנר תפס והחביר, אבל כבר לא הייתה לו נסיגה, אומר כן. ואז תמיר מבקש את המסמך הזה, שם את זה, מה זה, אתה הרדת ושחרר אותה. את הפושע הנאצי הזה, קורט בכם. זה המפנה של המשפט.